אחת הבעיות שקשה מאוד לפתור אותן באמצעות חוקי ניוטון, וקל מאוד לפתור אותן באמצעות חוק שימור האנרגיה, היא הבעיה של מעגל אנכי. יש לנו מעגל אנכי, כאשר מסה נמצאת בתחתית, אנחנו מעניקים למסה מהירות v0, ומעוניינים לקבל תיאור של התנועה. היות ואנחנו הולכים לדבר על תנועה שהיא תנועה מעגלית, נזכיר תוצאות שקיבלנו בעבר עבור תנועה מעגלית. מיקום של גוף בתנועה מעגלית אנחנו יכולים לסמן באמצעות האות תטא, זו הזווית שבה הגוף נמצא. קצב השינוי של הזווית מסומן באמצעות האות אומגה, נקרא גם מהירות זוויתית, והוא הנגזרת בזמן של תטא. קצב השינוי של המהירות הזוויתית נקרא גם תאוצה זוויתית, מסומנת באמצעות האות אלפא, והיא הנגזרת פעמיים של תטא או נגזרת בזמן של אומגה. סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל שווה למסה כפול התאוצה הרדיאלית. בתנועה מעגלית תמיד תהיה לנו תאוצה רדיאלית, זו התאוצה שאחראית על השינוי בכיוון של המהירות. מצאנו כבר שהתאוצה הרדיאלית שווה ל-v בריבוע חלקי r, כך שסכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל הוא mv בריבוע חלקי r או m אומגה בריבוע כפול r. ותאוצה נוספת היא התאוצה המשיקית שאחראית על השינוי בגודל המהירות, ובמקרה שלנו בתנועה מעגלית אנכית היא תבוא לידי ביטוי היות והמהירות היא לא מהירות קבועה, כך שסכום הכוחות בכיוון המשיקי שווה למסת הגוף כפול התאוצה בכיוון המשיקי, שווה ל-m אלפא כפול r או m תטא דותיים כפול r. אז נתחיל מחוקי ניוטון ונראה מה הבעייתיות בפתרון של הבעיה באמצעות חוקי ניוטון. נבחן נקודה כלשהי שנמצאת בזווית תטא, ונסרטט את הכוחות שפועלים על הגוף כאשר הוא נמצא בזווית תטא. הכוחות שפועלים על הגוף הם mg כלפי מטה, וכוח נורמלי בכיוון מרכז המעגל. היות ואנחנו מיד נהיה מעוניינים לכתוב משוואה עבור סכום הכוחות בכיוון מרכז המעגל וסכום הכוחות בכיוון המשיקי, אנחנו נפרק את הכוח mg לרכיב שהוא בכיוון המשיקי, ורכיב שהוא נגד כיוון מרכז המעגל. אם זו זווית תטא, אז גם כאן זו בדיוק הזווית תטא, כך שהרכיב שהוא נגד כיוון מרכז המעגל הוא mg קוסינוס תטא, צמוד לזווית, ומול הזווית זה mg כפול סינוס תטא. נוכל לכתוב שסכום הכוחות בכיוון הרדיאלי שווה לכוח הנורמלי, שהוא כלפי פנים, פחות mg קוסינוס של תטא, והדבר הזה שווה ל-mv בריבוע חלקי r, וסכום הכוחות בכיוון המשיקי, שמיד נראה שהוא המשוואה שמעניינת אותנו, יהיה שווה למינוס mg סינוס תטא, היות ואנחנו מגדירים כיוון חיובי כמה שגורם לגוף להסתובב בכיוון השעון, והדבר הזה שווה ל-m תטא דותיים כפול r. המשוואה הראשונה היא משוואה דיפרנציאלית, כמו גם המשוואה השנייה. היות ובצד שמאל יש לנו תטא בקוסינוס או תטא בסינוס, ובצד ימין יש לנו v שהוא בעצם תטא דוט, ובמשוואה השנייה יש לנו תטא דותיים. אלא שהמשוואה הראשונה מורכבת מאוד לפתרון, ואת המשוואה השנייה אנחנו יכולים לפתור רק כאשר אנחנו מדברים על זוויות קטנות. זו בדיוק המשוואה שקיבלנו עבור מטוטלת. ובעצם תנועה מעגלית אנכית היא מקרה כללי שבתוכו נמצא תנועה של מטוטלת. אז מה אנחנו יכולים לעשות עם חוקי ניוטון? עם חוקי ניוטון אנחנו יכולים לפתור בעיה של מעגל אנכי, אך ורק כאשר המהירות ההתחלתית v0 היא מהירות נמוכה, ואז נוכל לתת את תטא כפונקציה של t, ואומגה כפונקציה של t, אלפא כפונקציה של t, רק עבור
זוויות קטנות. אם אנחנו נעבוד עם חוק שימור האנרגיה, נוכל לפתור את הבעיה לא רק עבור זוויות קטנות, אלא באופן כללי, גם עבור מהירויות גבוהות, כך שהגוף מבצע הקפות שלמות, אבל אנחנו לא נקבל את תטא כפונקציה של t או אומגה כפונקציה של t, אנחנו נקבל את v כפונקציה של תטא. כלומר, המהירות כתלות בזווית, או אומגה כפונקציה של תטא. ואותם נוכל לקבל עבור כל זווית. אם יהיה לנו את v כפונקציה של תטא, אנחנו נוכל לדוגמה להציב אותו במשוואה הראשונה, ומיד נוכל לקבל את הכוח הנורמלי כתלות בתטא. כלומר, v כפונקציה של תטא יוכל לתת לנו מידע שיש לו הרבה מאוד משמעות על מנת לתאר את התנועה של הגוף על גבי המעגל האנכי. אנחנו מעוניינים לעבור לחוק שימור האנרגיה, כדאי שנבדוק מהם הכוחות שפועלים על הגוף במהלך התנועה. הכוחות הם כוח mg, שהוא כוח משמר, וכוח נוסף זה הכוח הנורמלי שלא מבצע עבודה. היות ושוב יש לנו כאן מקרה שהכוח הנורמלי הוא בכיוון מאונח מכיוון ההתקדמות. כך שסך הכל האנרגיה המכנית נשארת קבועה, השינוי באנרגיה המכנית שווה ל-0. אז יש לנו את כל המידע לגבי הנקודה התחתונה ביותר. אם אנחנו נגדיר את הגובה של הנקודה התחתונה ביותר כגובה 0, כל האנרגיה היא אנרגיה קינטית, חצי mv0 בריבוע, ומכאן נוכל למצוא את האנרגיה בכל נקודה ונקודה, היות וסך האנרגיה המכנית נשארת קבועה ושווה לחצי mv0 בריבוע. נסתכל על נקודה כלשהי שנמצאת בזווית תטא. ועבור הנקודה הזו נרצה לדעת מהו הגובה h, כלומר להביע את הגובה h באמצעות תטא. הגודל של הקו המקווקו כאן הוא r, וגם כאן הוא r, כי זה פשוט הרדיוס. אם נסתכל על המשולש ישר הזווית שמופיע כאן, האורך של הדבר הזה הוא r קוסינוס תטא, ולכן האורך של הגודל הזה הוא הרדיוס פחות r קוסינוס תטא, כלומר r פחות r קוסינוס תטא. ואם כך h, כלומר הגובה של נקודה שנמצאת בזווית תטא, הוא r פחות r קוסינוס תטא. אז נשווה את סך האנרגיה שיש לנו בנקודה התחתונה ביותר, נקרא לנקודה הזו מצב א', הנקודה התחתונה, עם סך האנרגיה שיש לנו בזווית תטא כלשהי. האנרגיה במצב א' היא אך ורק אנרגיה קינטית. אין לנו אנרגיה פוטנציאלית של גובה ואין כאן קפיץ בכלל בשאלה, חצי mv0 בריבוע. האנרגיה המכנית במצב ב' היא שווה לחצי mv תטא בריבוע, כלומר האנרגיה הקינטית שיש לגוף כאשר הוא נמצא בזווית תטא, ועוד mgh. אבל h אנחנו כבר יודעים איך להביע אותו באמצעות תטא, הוא r פחות r קוסינוס תטא. כלומר, קיבלנו חצי mv תטא בריבוע, ועוד mg כפול r 1 פחות קוסינוס תטא. אנחנו יכולים להשוות את האנרגיה המכנית הכללית בנקודה א' עם האנרגיה המכנית הכללית בנקודה ב', ומכאן למצוא את v כפונקציה של תטא. חצי mv0 בריבוע שווה לחצי mv תטא בריבוע ועוד mgr 1 פחות קוסינוס של תטא. נחלק במסה את כל המשוואה. נכפיל ב2 את כל המשוואה. ונבודד את v של תטא.
ונקבל ש-v של תטא שווה ל-v0 בריבוע, פחות פעמיים gr, 1 מינוס קוסינוס תטא. נבדוק את התוצאה שקיבלנו. עבור תטא שווה ל-0, אנחנו בעצם נמצאים בנקודה התחתונה ביותר. קוסינוס של 0 זה 1, 1 פחות 1 זה 0. אנחנו מקבלים ש-v0 בריבוע, כאן צריך להיות ריבוע, שווה ל-v תטא בריבוע. כלומר, בנקודה ההתחלתית יש לנו את המהירות ההתחלתית. ככל שהזווית עולה, עד לזווית של 180 מעלות, הערך של הקוסינוס הולך ויורד, כך שאנחנו מקבלים שאנחנו מפחיתים מספר שהולך ועולה, אנחנו מקבלים מהירות שהולכת וקטנה. כלומר, הערך של הביטוי הזה ילך ויגדל, כך שהמהירות כתלות בתטא תלך ותקטן. זה גם הגיוני, ככל שהגוף יטפס, אנחנו נמיר אנרגיה של מהירות באנרגיה של גובה, והמהירות הנמוכה ביותר תהיה לגוף בנקודה העליונה. לאחר מכן הגוף ימשיך במסלול, והוא שוב יצבור אנרגיה של מהירות.